הבעיה שלנו הוא שאנחנו כל הזמן מחפשים איך לקבור את עצמנו, איפה לראות איפה אנחנו לא בסדר, איפה אנחנו, עזב, אתה יודע כמה שטויות יש לי, ומה חשבת שאתה מושלם? יש מישהו מושלם? יש מושלמים בעולם הזה? אמר לי פעם מישהו, אח שלי, מושלמים בהר הזיתים. מה, יש מושלמים פה? אנחנו על האדמות. אז כל אחד הוא מקבל דין מן דין. אני אומר איזה דבר תורה, אני אומר איזה מאמר, אתה אומר איזה מאמר, הוא איזה... ומיני ומינך יתקלה סילה יחד, נהיה שלמות. אבל הקטע הזה של הפחד מפני הבאות, מה יגידו? אכפת לך מה יגידו? אני שואל אותך שאלה. כולם יגידו שאתה טמבל, אבל הקדוש ברוך הוא לוקח את התמונה שלך ועושה כפרה עליי וזה ואין יש לי. אני שואל אותך שאלה. אתה מתייחס למה שיגידו האחרים? אכפת לי מה אתה אומר. בוא נשמע מה השם אומר. בני בכורי ישראל. אל תאמר נער אנוכי. כולם יגידו לך, יא נער, יא קטן, יא תינוק, למה מי אתה? מה אתה חושב? מרן הרב עובדיה, אתם יודעים כמה קמו עליו אנשים, כמה דיברו עליו? למה מי אתה? איך אתה מעיז לחלוק על בן איש חי ומה ומו? ושרפו לו את הספרים. אתה חושב, מה, הוא עצר? אוי לנו אם הוא היה עוצר. הוא לא ראה אף אחד בעיניים. פשוט עלה על העגלה ונסע איתה עד הסוף. ותסתכלו מה שזה. יש מישהו היום דקה בעולם, ספתותיו לא דובבות בקבר, שנייה אחת לא מזכיר עם מרן הרב עובדיה, הרב כתב בחבי דת, הרב כתב בי העומר, הרב כתב בלוויית חן, הרב כתב בחזון עובדיה, הרב כתב. מה זה? תשובות מפחידות, באותו ילד. הרב מבריסק, הוא קיבל את הספר של הרב עובדיה, הרב עובדיה היה בן 18-19, הוא קיבל את הספר שלו, יביע העומר. מי כתב את הספר הזה? זה נראה של ראשונים, כך הוא אמר. אז הרב עובדיה בא דפק לו בדלת, אז אומר לו, מי אתה? אומר לו, אני... אתה כזה צעיר, אתה כתבת בי העור? זה לא אתה, אתה צוחק עליי? רב מבריסק, היה גאון עצום, מתעלף. איך? הוא האמין בעצמו.